יש רק את האופציה של יש בחירה, אז איך זה שיש אנשים שחושבים שאין בחירה? זאת אומרת, מי יצר את האין בחירה? מי יצר את השואה? מה אני מנסה לומר? מבחינה מוחלטת, אין הבדל בכלל, אם יש פה שולחן, אין הבדל, תראה, אני עכשיו עושה ככה, אבל מבחינה מוחלטת אין הבדל אם זה פה, או אם זה, כאילו, אי אפשר לדעת אפילו שעשיתי את זה בכלל. כי אם אתה תלך לפרספקטיבה הכי אבסולוטית, אין הבדל בין אם זה פה או פה או פה, אז לא שייך להגיד, הקוס הוא הזיז אותה, הבניין הוא לא הזיז אותו, לא נכון. כי שניהם לא זזו ושניהם כן זזו. עכשיו, בעולם היחסי שלנו, אנחנו, יש דברים שאנחנו קוראים להם בחירה, יש דברים שאנחנו קוראים להם בחירה. אבל מבחינה אבסולוטית, אין הבדל בכלל אם זה נמצא פה או נמצא שם או זה... תמיד, מה שאני בעצם מנסה לומר, שכששואלים האם יש בחירה, זה תמיד ביחס למשהו. זאת אומרת, אם נאמר שיש פה קיר, ושאני לא יכול להוסיף את הקיר, אז זה אומר שאין לי בחירה. אבל זה רק אם נאמר ש. אבל יכול להיות שאני בכלל רוצה שהקיר יהיה פה. יכול להיות שאין פה קיר, יכול להיות שהקיר הוזזתי אותו. תעשה שם הכיוון. אני אומר, אתה מבין, אני רק מנסה להגיד שכשאתה שואל האם יש בחירה, תזכור שהשאלה הזאת היא רק לפי החוויות שלך. זאת אומרת, אתה אומר, לפי מה שאני חווה, האם יש לי בחירה, האם אין לי בחירה. אבל עכשיו, מה זה בחירה? מה זה בחירה תכלס? מה זה בחירה? בחירה פירושו, אני עושה פעולה כי רציתי לעשות אותה. אבל, ומי מחליט שתרצה לעשות אותה? לא, צריך לבדוק, תאמין, זאת אומרת, אתה אומר, זה רציתי לעשות, זה רציתי ולא יכולתי לעשות. אבל מה זה נקרא להיות אלוהים, מה שהסברתי לך קודם, מה זה להיות אלוהים? שהכל אתה רוצה, שיש לך בחירה על הכל. תאמין, זה בדיוק כמו קודם, אם הוא מביא לי כוס מים, אני בוחר לקחת, אבל אם הוא שופך עליי את הכוס מים, זה לא בחרתי. אצל אלוהים אין דבר כזה, זה לא בחרתי, אני בוחר הכל. מה אתה מבין? שמצד האמת המוחלטת... הטוטלי, שאין אפשרות עוד לשאול. שאין אפשרות עוד לשאול, אז... האם יש לנו בחירה או אין לנו בחירה? כלומר, אם אנחנו נשאל את אלוהים, אם יש בחירה, אז יש אנשים שאלים, איך זה שאנשים קוראים בכל זאת, שיש את המצב הזה של אין בחירה. או שיש, אם הוא יגיד אין, אז איך כאלה חושבים שיש? שיש, בדיוק. אז מה האמת? המוחלטת? האמת המוחלטת... זה שאין הבדל. כי בראשון לא יכול להיות הבדל. בראשון לא יכול להיות הבדל. יש כל הפרספקטיבות, אני חושב שיש. נכון. גם יש לך, גם אין לך, גם אין לך, גם יש לך. זאת האמת. עכשיו, זה לא מבינים את זה, אבל זה עכשיו. ואם אני שואל באופן יחסי, אם יש לי בחירה או אין לי בחירה, באופן יחסי... אז תלוי ביחס למה. תלוי, בדיוק. תלוי ביחס למה. אם תגיד שזה אני, אז יש לי בחירה. אם תגיד שאני זה רק התודעה שלי ולא הגוף שלי, אז הגוף שלי מחליט מה. דוגמה, נגיד שעכשיו אני מדבר. מי מדבר? אני או הפה שלי? אתה יכול להגיד, אני מדבר. אתה יכול להגיד, לא, זה לא אתה מדבר. הפה שלך מדבר ואתה חושב שזה אתה. אז אם אני זה הכל, כל הגוף, אז אני מדבר. תגיד, לא, אתה זה רק המוח. אתה זה לא הפה. אגב, מי מחליט לפה איך לעבוד? אולי הוא מחליט לעצמו לעבוד. אז אין לי בחירה. ואם תגיד שאני זה אלוהים, אז אני בוחר הכל. ואם תגיד שאני זה כלום, אז אני לא בוחר שום דבר. זאת אומרת, הכל תלוי מה... הכל תלוי איך תגדיר. עכשיו, ונגיד... אתה לא תגדיר. אם תגיד אני זה... אני בוחר את מה שאני רוצה, אז יש לי בחירה על הרצון. אם תגיד אני לא בוחר, אז אין לי בחירה. אם תגיד אני בוחר את המציאות, אז יש לי בחירה. אם תגיד אני לא בוחר את המציאות, אין בחירה. זה כבר הכל תלוי ביחס למה. אומרת, אם תגיד שככה, אז זה יש לי, זה אין לי. אם תגיד שככה, אז יש, אתה מבין? אבל אם תלך למוחלט, אז מבחינה אבסולוטית, אין הבדלים בכלל בין יש, אין, יש לי בחירה, אין לי בחירה, יש לי רצון, כי בסוף זה גם וגם וגם וגם. כלומר, מבחינה יחסית, אם אני מאמין שיש בחירה, אז יש בחירה. כלומר, אם אני לוקח את זה... יחסית הכוונה לפי איך שאתה תופס את המציאות. זאת אומרת, אם לדוגמה... אני תופס אותה בצורה כזאת שיש בחירה... לא, אם אתה תופס... תראה, עוד פעם, בוא ניתן דוגמה. נגיד שעכשיו... תן דוגמה לבחירה. אתה עכשיו יושב, יש לך בחירה לשבת, אתה יכול לעמוד. אתה יכול.
אז למה אתה לא עומד? כי לא בא לך. עכשיו בוא נעצור פה. עכשיו, אתה אומר שיש לך בחירה לעמוד, ואתה לא עומד כי לא בא לך. מה אתה בעצם אומר? שאם בא לי או לא בא לי, זה אני מחליט. נכון? כי אם, עכשיו, אם מי שמחליט אם תעמוד או לא זה אתה, זה שלך בחירה. אם לעמוד או לשבת. אבל אם מי שמחליט אם תעמוד או תשב זה לא אתה, אז אין לך בחירה. תלוי מה אתה מבין. אם אתה מבין, עכשיו, ומה האמת? שגם, ובמוחלט, גם יש וגם אין. אפשר להוכיח שיש, אפשר להוכיח שאין. אבל באופן יחסי, תלוי מה אתה מבין. אם אתה הולך ברחוב, ואתה אומר, זה אני, אז אתה עובד את הרכב נוסע, אז אני לא בוחר שהוא ייסע. אבל אם אתה הולך ברחוב, אתה אומר, זה אני הכל, וזה, זה רק אצבע שלי, זאת אומרת, זה אני, כאילו יש בן אדם שאומר, זה אני. זה אני, זה אתה, זה לא אני, לא קשור, זה לא אני, זה אני. אוקיי, אז אתה לא בוחר מה קורה שם. יש בן אדם שאומר, זה אני, וזה, אז מה זה זה? זה אצבע שלי. אז אם זה אני, אז אני בוחר, גם שהאצבע הזאת תזוז. וגם זה אצבע שלי, וגם זה אצבע שלי, אתה מבין? תלוי, מה אתה מבין? ואם אתה יכול להגיד מי אני, אני זה לא זה ולא זה. מה אני? אני זה כלום בכלל. אז אם אני זה כלום, אז כל מה שקורה פה זה בלי בחירה שלי. אם תגיד אני זה רק התודעה שלי ולא הגוף ולא זה, אז תלוי מאיפה אתה מסתכל על הדבר. אם אתה מסתכל עליו מפה, יש לך, וזה גם פה אדם. הכל תלוי בנקודת מבט. תלוי אם אתה מסתכל ככה, יש, אתה מסתכל ככה, תלוי בזווית. עכשיו, מה הזווית הכי נכונה? כל הזוויות נכונות. כי אם אתה תעמוד בראשון, יש לך את כל הזוויות. אם אתה כאילו נמצא מחוץ, עכשיו אתה יכול להסתכל ככה, יכול להסתכל ככה, יכול להסתכל בכל הצורות. עכשיו, מצורה אחת זה אומר שיש, מצורה אחת זה אומר שאין, מצורה אחת זה אומר שיש חלקי. יש לך מלא צורות, ואם אתה תעמוד בחוץ, אתה תראה את כל הפרספקטיבות. מה אתה מבין? כאילו יש לך יחוס נוסף. כן. שזה תלוי בנקודת מבט שלך. כלומר, איך אתה מסתכל על המציאות שקורית לך. אז מבחינה מסוימת אתה תראה, אתה חושב שכן יש לך בחירה, ומבחינה מסוימת אתה בעצם מחליט שאין לך בחירה. וככל שהפרספקטיבה שלך יותר גדולה, אז אתה רואה את הדברים מהרבה זוויות. לא ככל שיותר גדולה. ככל שיותר גדולה אתה רואה את זה אחרת. אבל אם אתה בראשון, אז אתה רואה את זה מכל הפרספקטיבות. כי יכול להיות שהפרספקטיבה שלך יותר גדולה, ואתה עדיין לא רואה את שלך הפרספקטיבות. כן. אבל כי אם נגיד יש לך פרספקטיבה שאתה הכל, אז אתה לא רואה את הפרספקטיבה הנמוכה. אבל אם אתה בחוץ, כאילו אם אתה בראשון בשרשרת, עכשיו אתה רואה את כל הפרספקטיבה. עכשיו אתה אומר, מהפרספקטיבה הזאת יש לי, מהפרספקטיבה הזאת אין לי, מהפרספקטיבה הזאת יש לי חלקים, מהפרספקטיבה הזאת אני בוחר ככה. אם אתה הראשון. רגע, מה רצית לשאול? אז יש גם שלבי ביניים, לא? נכון, אבל הביניים זה פרספקטיבות עדיין. כן, זה עדיין, אבל יש פרספקטיבה, נניח, בדבר מסוים יש פרספקטיבה נמוכה, ובדבר אחר, פרספקטיבה של... אבל היא לא נמוכה, היא שונה. היא שונה, לא היא שונה, לא יודע נמוכה, מי החליט שהיא שונה? אולי שהיא גבוהה יותר. אתה מבין? כי אם אתה מתחיל להגיד זה גבוה מזה, מי החליט? אולי זה דבוך. אולי להגיד, יש לי בחירה על הכל, או אין לי בחירה, אולי זה הכי גבוה. אם אני עכשיו הייתי נמצא מחוץ לכל הפרספקטיבות, אני אלוהים, אני מייצר את הפרספקטיבות, ואני שואל את אלוהים, תגיד לי, מה הפרספקטיבה הכי נכונה? מה אני אגיד? כולם נכונות באותו מידה, כי היא לא יכולה להיות משהו יותר נכונה, כי בראשון אין הבדל. אלוהים ברא אותך, ועכשיו הוא נתן לך אין סוף צורות איך להבין את המציאות, ואיזה צורה יותר נכונה. שוב, אם תשאל אותו,